שלום וברוכים הבאים לאביה גיים. והיום בנרדם פתיחת תיבות. ייי. לא פתיחת תיבות כמו לפתוח תיבות בברוסה. תגיד תיבה מספר 1 או תיבה מספר 2. אז אני מתחיל. אתם צריכים לנחש 1 או 2. 2 זה הנכון. 1 או 2. מה תבחרו? בואו נראה. הנכון היה 2. מה תבחרו? 1 או 2? בואו נראה. אז קבל, 1 היה צ'רד ו2 היה אלטל פרימו. איזה מצחיק זה. טוב, מה עכשיו? 1 או 2? בואו נראה. ב1 היה 6,464 גביעים, ב2 היה 20,750. נכון, זה מצחיק. בואו נראה. מה תבחרו? 1 או 2? הנכון הוא 1 היה לייק ו2 היה סאבסקרייב. מי שבחר 2 יעשה סאבסקרייב, מי שבחר 1 יעשה לייק. והמטרה של היום זה 7 לייקים ו10 סאבים. אם תעשו את זה, נעלה את הסרטון אפ.